והמשפט, אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד, באמת מדמה גם את מה שאני רוצה להראות לך ממש עכשיו. אומרים, מפקד לסיירת גולני, הוא העלה סרטון מרגש, בו הוא דיבר יחד עם החיילים שלו, מיד בסיום המסע שלהם. בואו נראה מה הוא אמר, לדעתי זה גם מתקשר למה שראינו עכשיו. כל מה שמדברים עליו במלחמת אחים, במלחמת אחים, כל מיני מילים כאלה. זוכרים לשבת, כמו שעברנו הלילה, נראה לי זו התשובה לכל הדיבורים האלה. פה מתחת לאלונקה, יש שמאלני ויש ימני ויש אשכנזי ויש אזרחי ויש דרוזי ויש עולה חדש. יש פה חמש שפות, יש פה אנשים מהצפון, מהדרום, מהמרכז. פה מצפון תל אביב. ויש פה מיהודה ושומרון. וזו התשובה שלנו לדבר הזה. פה, כמו במדינה, אחד עוזב את האלונקה, אחד מפקיר את המשימה, כל האלונקה תיפול ביחד איתו. למי שבחוץ אולי זה יישמע כמו קלישאה, אבל בשבילנו פה זה החיים. באמת, אם מישהו תפקיר את האלונקה, האלונקה תיפול. ובהקשר הזה, תתקשרו להורים שלכם היום בערב, תגידו להם, אני לא יודע מה אתם רואים ברשתות החברתיות, או בפייסבוק, או בטלוויזיה, אבל הכל זה בולשיט. עם ישראל פה מאוחד מתחת לאלונקה. צודק, יש ישראל אחרת שלא רבה ולא נלחמת ולא שובתת ולא מפגינה ולא כועסת ולא מסוכסכת. מתחת לאלונקה כולנו אחים ואחיות. אחים, נכון מאוד, בצבא אנחנו רואים את זה באמת בצורה הבולטת ביותר. מכאן אני רוצה לעבור לסרטון נוסף, גם סרטון די מצחיק של אלעד תורג'מן. הוא העלה את סוגי החיילים שיש לנו בבסיס, בארץ. בואו נראה את זה. יופי, הקשבה, סוגי חיילים. האלה שרק עושים מורל? הידי תור לחדר אוכל, מי מצוגה? מי בחדר אוכל? החרטטנים עם סיפורים מהבית, קיצר באים אלה שלושה בלונדיניות. זה שאני לוחם בנחם מתחרפנו, תראה לי את התבור וזה, לוקחות אותי הצידה. הצהובים, חבר'ה, אנחנו עושים לעצמנו, בבקשה, שנייה, נעמוד בזמן הזה, כי המפקד מחכה לזה, אוקיי? שחורים. מה עכשיו מסדרי בוקר עוד פעם, מה, כל בוקר אותו דבר? השבוזים. בסדר, מה נשאר לנו? 117 יום, המורית השבתות, 89 יום, רגילה, וזה 82. תקשיב, זה מצחיק, אני, עברו שנים מהשירות הצבאי שלי כבר 30 שנה, ואני מכיר את החיילים האלה, זה מדהים. זה אומר שצהל שומר על השפה הזאת, מרתק, מרתק.